אני אפילו לפעמים תוהה בליבי אם להמליץ על החוויה הזאת, משום שהיא כל כך אישית, ואני אומר, אני רוצה לשמור אותה לי. הסיבה היחידה שאני ממליץ, היחידה שאני ממליץ, כי אני באמת חושב ובאמת מאמין שלכל אחד מגיע. פשוט לכל אחד מגיע. ואני רוצה לומר עוד משהו בקשר לרגשות. אנחנו בדרך כלל חווים את הרגשות בפיקים. כלומר, היום אני שמח, היום אני עצוב. יכול להיות שהיום הייתי גם שמח וגם עצוב. הבוקר הייתי קצת יותר שמח בערב. פה אתה במהלך של שעות חווה את כל החוויות, את כל הרגשות האלה, בצורה שהיא מבוקרת, בצורה שהיא נשלטת, בצורה שהיא אחראית, אבל אתה חווה אותם. אתה חווה את העצב, אתה חווה את השמחה, אתה חווה את הצהלה, אתה חווה את ההתרגשות, אתה חווה את האהבה, אתה חווה את הקנאה, אתה חווה את הכל. והכל בצורה מסודרת, אתה עובר את כל הקשת. אז זה נותן לך כלים להתמודד עם הרגשות שלך, שאני לא יודע איפה, באיזשהו מקום אחר הייתי מקבל אותם בתצורה הזאת. צריך לחוות את זה. זאת אומרת, אני יכול לספר עד מחר, על כל נקודה, על כל דקה, אפשר לספר שום שעה. אבל צריך לעשות את זה, פשוט צריך לעשות את זה. פשוט לכל אחד, אני חוזר ואומר, לכל אדם מגיע. אני רוצה, כדי להמחיש, לקחת אתכם לרגע אחד מאוד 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 ספציפי. אתה עובר סדרה של אירועים, כמובן שמגיע שעת הצהריים, אתה קצת עייף, ואז אני מקבל הנחיה, אגב לא על ידי בן אדם, קיבלתי הנחיה בטלפון הסלולרי שלי, עליך להגיע חזרה לבית, השעה 2 בצהריים, אחרי שאני על הרגליים, או 3 בצהריים, אני לא זוכר, אחרי שאני כבר כל היום על הרגליים, משעה 7 בבוקר או 8 בבוקר, כשאתה מגיע לבית, תשלח אס-אמס שאתה מחוץ לדלת, אני יודע מה, 20 שניות קודם, כשאני, כמובן, תיארתי לי לקראת הסיום, שמה שמחכה לי שאני אשלח אס-אמס, ואז כולם יהיו בשקט, אני אפתח את הדלת, וכולם, וואו, עם בלונים, ועם שמחה, ורעשים, וכן הלאה וכן הלאה. אני כבר צחקתי בליבי, מגיע הביתה, מקיש, אני מחוץ לדלת, 20 שניות קודם, ומסובב את הכפתור בדלת, לפתוח את הדלת, אני פותח את הדלת, ואין בלונים, יש בלון אחד, עומד באמצע הסלון, הבית ריק לחלוטין, ואין אף אחד. אני עמדתי ליד הדלת, ואני חושב שזה מצב שהמשפט הידוע שמילים נעתקו מפי, זה לא היה לי מי לדבר גם. אתה מאבד גם את תחושת הזמן, אתה לא יודע אם זה שעה, חצי שעה, שלושת רבעי שעה, אתה לא יודע איפה. ובתוך התהליך הזה, אתה מאותגר מבפנים, המוח שלך עובד, אתה מודע למה שאתה מרגיש, אתה מצפה כבר להפתעה, אתה לא יודע, אגב, וזה לא נגמר, כי עוד הפתעה ועוד הפתעה ועוד הפתעה ועוד הפתעה ועוד הפתעה, עד שאתה מגיע למצב שאתה מרפא. אתה נותן פשוט לדברים לקרות, אתה פשוט נותן להם לגשת אליך, אתה לא מנסה לחקור אותם. וזה לדעתי המקום שאני הגעתי אליו, ברגע שאתה מרפא, ברגע שאתה נותן לדברים להגיע אליך והם עשו את זה, אתה מגיע למצב של קבלה, שאתה מקבל. אני אבל קיבלתי שם אותי. חגגו לי, ואני חגגתי אותו בגיל 49. לא בגיל 50, לא בגיל 40, לא בגיל 30 וגם לא בגיל 45. אבל למה בגיל 49? כי למה לחכות ל-50? למה לא בגיל 48? למה לא בגיל 38? למה לא בגיל 43? למה לא בגיל 47? למה בכל גיל? האמת, למה צריך גיל בכלל בשביל זה? למה צריך יום הולדת בשביל זה? למה לא פשוט לעשות את זה? למה לא לתת מתנה באמצע? בין 45 לבין 46. והתשובה למה? כי ככה. אנחנו אוהבים מישהו רק ביום הולדת? פשוט לכל אחד מגיע.